טוב יובל, ערב טוב, אולי, מה שלומך? ברוך הבא למפרקים תוכנית. האם היום אנחנו מפרקים את התוכנית או התוכנית מפרקת אותנו? שאלה טובה. אנחנו עוד לא יודעים מה התוכנית, אנחנו עוד מעט נגלה, אנחנו יודעים איך קוראים לו, איזשהו תת"ל, תמ"ל אחד אחד משהו. נראה אותו, אבל לפני זה יובל רוצה לספר לנו, להראות לנו סרטון, ואז נעשה על זה דיון קטן, סרטון על אזור תלפיות בירושלים, ואמרת שזה קשור להליכתיות או משהו, לא, על לא? על השימוש הציני או, של אדריכלים מודרניסטים מה? במונחים ובביקורת שמופנית אליהם כבר מ-64, כשג'יין ג'קובס הוציאה את הספר שלה. אז בואו טוב, נסתכל על אז הסרטון. תקפה ביקורתית. טוב, אז אנחנו נתחיל. בוודאי. כמה זה? דקה וחצי. דקה וחצי, בבקשה. כל החיים אנחנו במרוץ. אין זמן לכלום. דמיינו מקום שבו לא צריך לרדוף אחרי הזמן. כי בית הספר נמצא במרחק 5 דקות. ביי חמודים. והמשרד 5 דקות משם. שאלה טובה. מה שבטוח, ייקח רק 5 דקות להגיע לשם. ברגל. אני רוצה את ההמבורגר. זה ייקח 5 דקות. אלא מה? 5 דקות? זה גם הזמן שיקח לכם להגיע לפארק אחרי העבודה, ולהוריד את כל האוכל. 3 קווים של רכבת קלה ייקחו אתכם לכל נקודה בעיר. לא שחסר מה לעשות פה בשכונה. רוב התלפיות בירושלים צומח ומתפתח, המרחב הציבורי לעירוב שימושי מתקדם. התיישבות מוקלמת לתחבורה ציבורית. מבני תרבות, בתי ספר ייחודיים, אמנות וחדשנות. איטליה פורצת דרך, בתי קפה וחיי לילה. כל אלה מתחברים לכל מקום בעיר, רק ב5 דקות. הזדמנויות נדל"ניות, תחבורתיות, אורגניות יצירתיות, שלל הטבות ממשלתיות. תלפיות עוברת מהפך, ועכשיו זו ההזדמנות שלכם להצטרף. אז אם עוד לא גיליתם, זה הזמן לגלות. תלפיות, רובע ב5 דקות. הבינו, אתה בא? כן. טוב, מה נאמר? מה נאמר? מה בוא, נאמר? כן. כן. תן לנו איזשהו סטיל כזה, איזשהו רגע, כן, תדבר. אז פירקנו, הרי אנחנו פירקנו כמה תוכניות באזור. ונתנו להם את הציונים שהגיע להם. כן, מה עשינו בתלפיות? עשינו תוכנית? כן, דרך חברון, מה זה משנה, זה אותו דבר. לא, זה לא שם, לא, זה לא משהו. חשוב, זה אותו דבר, זה אותו אזור וזה אותו תוכנית, והמטרה שלהם, התפיסה של מערכת התכנון, זה שהיא לוקחת מהביקורת על המודרניזם, היא לוקחת אלמנטים. קודם כל תציין שלוקחים אלמנטים מביקורת. נכון, אבל הדרך שבה הם עושים את זה, היא עושים את זה כדי לשרת את הרכב הפרטי, כדי לשרת את התכסית הקטנה, כדי לשרת את השליטה בעצם בהפרדת השימושים. זאת אומרת, אז נכון, זה לא הפרדת שימושים. הם טוענים את ההפך בסרטון. בדיוק, הכל זה ההפך, אבל הם עושים כל דבר אפשרי למעשה לייצר, להמשיך לייצר את המודרניזם, ואפשר לראות את זה בתמונה שעצרת פה. זאת אומרת, זה מין מטרופוליס או מין לקורבוזיה כזה של 24. רגע, קודם כל המעשה הגדול של כל הפרויקטות לפני שרואים כלום זה לקחת אזור תעשייה, מסחר, תעשייה, תעסוקה כמעט לגמרי, ולהכניס הרבה מגורים. זה בעצמו מעשה אנטי מודרניסטי. לכאורה. למה אוקיי. לכאורה? כי מלכתחילה, מה זה האיזור? האיזור הוא דרך שליטה, כי מי שלא מבין את זה, אז שיבין, תכנון זה פעולה פוליטית בהגדרה. מה זה פוליטי? פוליטי זה מדיני, ותכנון היא מדיניות, אוקיי? ובעולם
העירוני, ככל ששולטים יותר במרחב, ככה המרחב מוגבל יותר. ואם אנחנו מגדירים את העירוניות כהמיצוי או מקסום של מרחב בנוי להזדמנויות ואפשרויות, ככל שהתכנון מגביל יותר, ככה הוא פחות עירוני. וזה בדיוק מה שיש לנו פה בתמונה. אנחנו בעצם יוצרים מצב גמור, מוגמר, okay? אנחנו לא נותנים למקום להתפתח, אלא אנחנו קובעים מה הוא יהיה, איך הוא ייראה, אנחנו גם נקבע מה יהיה בו, באיזה אלו היקפים, אנחנו גם נדאג שכדי לנוע בו יצטרכו כלי רכב, אוקיי? רגע, אבל זה דווקא ממש אהבתי, שבכל הסרטון הזה לא אמרו לך פעם אחת, 5 דקות עם רכב מפה, כביש 16 ככה, אז זה, שוב, סרטון, המילים הרכב נעלמה מהפרסומת. אבל תשים לב, זה עידן רגע, חדש. אבל תשים לב שכל ההדמיות מכילות רכבים. נכון. למה? כי בסופו, למה? יעבור קצת, הן מכילות גם הרבה בלגן בגרשיים. אבל לא, אבל שוב, תשים לב, בסופו של דבר, ההשקעה כאן היא למען הרכב. ואנחנו יודעים את זה מפני שכשניתחנו את התוכניות באזור, ראינו שאין הרבה צמתים. הם לא מוסיפים צמתים. קודם כל, מוסיפים צמתים פה. מה זה? התוכנית הזו מוסיפה צמתים מול המצב הקיים, למרות שלא מספיק, אני מסכים איתך. אז בסופו של דבר, המטרה כאן היא לייצר מרחבים שההתנהלות בהם היא ידועה מראש. וכדי לנהל כאלה מרחבים, אתה צריך לייצר בדיוק את מה שיש בתמונה. אוטוסטרדה, אוקיי? עם תחבורה ציבורית במרכז האוטוסטרדה, זאת אומרת שהיא לא תשרת בני אדם, אלא תשרת אך ורק רכבים פרטיים, וכמובן אתה גם תשלוט בצפיפויות ובשימושים ובצפיפות של השימושים. זאת אומרת שאני יודע בדיוק מה הולך לקרות פה, זאת אומרת שאני מראש מכשיל את האפשרות להזדמנויות ואפשרויות. רגע, אבל אתה חושב, מה שרואים פה בתמונה, שהגודל הכבישים פה, כמות הנתיבים, הוא יתאים לתכנון מוטי רכב של כל המקטלים האלה? לא נראה לי. בוודאי שכן. לא. בוודאי שכן. תספור את הצמתים, אין לך פה אף צומת. בתוך הדבר הזה אין פה אף צומת. אני מדבר על הנתיבים. לא רלוונטי. הרי אנחנו יודעים בדיוק מה היית קורה. מנהל את כל הבתים האלה רק עם רכבים, זה לא היה נראה ככה, היו לך פה עוד נתיבים. נכון, אנחנו יודעים מה יקרה במציאות. גם אם היו עושים פה 10 נתיבים, זה בסופו של דבר נראה אותו דבר. זה נראה פקוק ומפוקק באותן שעות בדיוק. זה שיהיה פקוק, שאלה אם יש לך פה... אבל זה יהיה פקוק, לא, אבל זה יהיה פקוק באותן שעות מדויקות. זה יצא בדיוק באותה שעה. האלטרנטיבה שאתה אומר היא לא באמת משרתת, מפני שהיא ממוקמת. רגע, הפקק באותו שעה זה בגלל זונינג קשה. אבל זה עירוניות, אבל זה בדיוק, זה מה שאני אסביר לך. לא, אבל פה יש לך אזור שאתה גם גר בו וגם עובד בו וגם... בדיוק כמו שאמר לך על קורבוזיה, זה אותו אזור, אבל זה לא עובד ככה. כי תזכיר לנו שנייה, איפה אתה עובד? מה זה? איפה אתה עובד? הוא עובד פה, בשכונה. לא, איפה אתה עובד? אני לא גר בתלפיות. איפה אתה עובד? אני במועצה האזורית גוש עציון. שהיא נמצאת מתחת לבית שלך? פעמיים בשבוע כן, כי אני הולך ברגל לסניף. מצוין, יפה. אז זאת הנקודה גם פה. עירוניות היא לא ההבטחה שיש לך את העבודה באותו בניין שאתה גר בו, אלא זה ההבטחה שהמרחב כולו יהיה לך נגיש, כדי שלא תצטרך בהכרח, שוב בהכרח, להשתמש ברכב. תוכל גם להשתמש ברכב. פה די דנים אותך להשתמש אך ורק ברכב. מפני שבסופו של דבר יהיה לך מאוד לא נעים להסתובב פה ברגל. מפני שאין פה מספיק צמתים, קודם כל. מפני שהבנייה פה היא כל כך, בסופו של דבר, כל כך דלילה, עוד פעם,
אנחנו בעירוניות לא סופרים קומות, בעירוניות אנחנו סופרים תכסית, והתכסית פה היא נמוכה, אוקיי? אתה יודע מה? מה שעכשיו אמרת באמת, תראה, יכול להיות שבהדמיה הם לא עשו לפי התוכנית, או התוכנית באמת, אין לו שום מעבר הולכי רגל מצד לצד. אבל בוודאי שלא, כי אין פה צמתים, זה לא אוטוסטרדה, יכול להיות, בוא. זה אוטוסטרדה, חבר'ה. ככה נראה בדיוק הדמיון של קורבוזיה, בדיוק באותה צורה. ויותר גרוע, הם קוראים לשטחים האלה, שאתם רואים פה בגגות האלה, שטחים פתוחים, ירוקים, שכמובן, אנחנו כבר יודעים את זה ממקומות כמו... מה, את הגגות האלה אתה מתכוון? כמו השוק הסיטונאי, שכמובן שזה לא עובד. ברור, זה הרוף גארדן של קורבוזיה, כן? השטות הזאת. נכון, בדיוק. ולכן שוב, ועכשיו יותר מזה, הגדילו לעשות, לא רק שהרחוב הזה הוא בערך, לא יודע, 70 מטר רוחב, מגדילים אותו בקומת הקרקע עם נסיגה בקומת הקרקע. כי לא מספיק רחב, אז בואו נעשה אותו עוד יותר רחב. כן. בקיצור, חבר'ה, זה לא 5 דקות ולא גם, נעליים. תראה, אפילו, אני רוצה להגיד משהו על החתך הזה גם, תראה, בדרך כלל בהדמיה קצת משקרים ומכניסים עצים שלא קיימים במציאות, נכון? אבל פה אפילו לא עשו את זה. פה זה, אני דיברתי על זה כמה פעמים, אני רק רוצה להגיד את זה עוד פעם, כי משרד השיכון מאוד אוהבים את החתך הזה ואחרים, ואני לא יודע מי עוד ולמה, זה פשוט חתך נוראי. שביל אופניים, כלום, הולכי רגל, וכל זה אין עץ לרפואה, כל הדבר הזה. הדוף, הנה, אבן שפה צריך להיות עץ, בדבר כזה. לא משנה אם יש פה שביל אופניים או לא. זה גם, עזוב, זה מאוד גדול, וזה מיותר לגמרי. לא, זה אחד המינוסים הגדולים שרשמתי לי גם, זה המטורף, וגם הנסיגות, תראה. הוא מבין, הוא לא עובד כשדרה, בגלל... לא, זה לא שדרה, זה אוטוסטרדה, חבר'ה. אבל, זהו, אני רוצה להגיד פה כמה דברים חיוביים, אתה רק, אני הבנתי אותך מאיפה אתה בא ואיפה זה. קודם כל, זה הסרטון השני בחודש, שאני רואה, שהוא סרטון שיווקי על שכונה חדשה, ששם את ההליכתיות לפחות בעל פה, לפחות במילים, במרכז. זה באמת שינוי. אתה צוחק, אבל הדברים... אני צוחק מזה שזה כמו שמקדונלדס, זה כמו שמקדונלדס מוכרת, או תנובה מוכרת לנו בריאות. נו באמת, על מי אתם עובדים? אבל למה מקדונלדס מוכר לך סלט? כי השיח השתנה, כי יש... כן, ואם יש פה אנשים עכשיו... אתה יודע מתי אני אראה שהשיח השתנה באוכל? במזון? כשבמקום לסבסד לחם לבן, יסבסדו את הלחם המלא. לחם מלא זה גם... אז אותו דבר, לא, זה בפירוש הרבה יותר טוב מהלחם הלבן. זה קצת מינרלים ויטמינים, זה אותו המילן. בעיקר סיבים, אבל זה בעיקר סיבים. ובאותו דבר גם פה. מילים זה דבר מאוד נחמד. זה בדיוק, הלחם המלא זה בדיוק את זה למכור לך כתכנון מסורתי. אתה יודע משהו? אני אתן לך גם את זה. כשיספסו לנו קטניות, אז אני ארגיש הרבה יותר מנוח, אתה צודק. לא שאני אומר שצריך לסבסד אוכל, אבל... כרוב כבוש, אם אתה רוצה משהו... גם, לא, קטניות זה מצוין. סופר פוד. אבל הכוונה היא שאתה לא יכול להגיד לנו מילים יפות, זה מספיק. זה לא מספיק. לא, אני לא אומר שזה מספיק, אני אפילו לא אומר שמה שאני רואה פה זה הקשבה, כן? זה הסביבה ההלכתי המקסימה. אני רק אומר, גם המודרניסטים חייבים לאט לאט, לפחות ורבלי, הם להתאים את עצמם לסביבה שדורשת משהו אחר, שמדברת משהו אחר. עכשיו, לפני 10 שנים הסרטון הזה היה מתחיל עם זה שאולי יש לך חניה פרטית שלך, אתה יודע מה מפחיד אותי? מחלף חדש לכביש אחד או משהו. אבל אתה יודע מה מפחיד אותי? נו.
כי אני יודע מה קורה בעולם, אני יודע מה קורה בגרמניה ובהולנד ובכל המדינות הסתומות האלה. מה שקורה זה שהקמפיינים האלה שהיה להם בשנות ה-90, שעשו בדיוק אותו דבר, הם איסו את אותם אזורים על הציבור, והציבור שם חזר לווילות. ומאז שנות ה-90 יש לנו עלייה מטורפת בצריכת רכבים ודלק מאובנים באירופה. בוודאי, אם אתם לא מוכנים לזנוח את השטות המודרניסטית שלכם, ואתם פשוט מאוד מייצרים רכבים עוד יותר קשים. טוב, אז אני רציתי להגיד כמה דברים טובים. רגע, אז א', אמרתי, השיח הוא שונה, הוא מדבר 5 דקות ברגל, בהליכה, כמשהו שהוא שווה, לא יודע אם נראה, כמשהו שהוא יוקרה, שהוא משהו שאני רוצה להשיג אותו, וגם לעבודה, וגם לפארק, וגם לילדים לבית ספר, אוקיי? כאילו ורבלי, כאילו בנייר, אני איתם, סבבה, זה החלום ההליכתי. אני לא איתם. מה זה? אני לא איתם, כי אני א' לא רוצה... אני לא אומר שזה בהכרח... אני לא רוצה שיהנדסו אותי, אני לא רוצה שיקבעו לי, אני לא רוצה שום דבר, אני רוצה שיתנו לי את האפשרות להתפתח בהתאם למה שנכון באותו הנקודת זמן. זה הכל, זה לא מסובך. אוקיי, אז זה כרגע באמת רחוק מזה, נכון. ואני גם רואה איך אנחנו נתקרב לזה. המערכת... עכשיו, בוא נסכם את זה ככה. אחד הדברים שגם שרציתי לציין פה, שהם כל כך מזעזעים בעיניי, זה הגנריות, שאתה אוהב תמיד להדגיש, אבל אתה לא אמרת את זה, אני אגיד את זה. אני עוד לא הגעתי לזה, עוד פעם זה. אוקיי, סליחה. אז בוא, תגיד את זה אתה. כן, אני עוד בפלוסים, עוד לא הגעתי למינוסים, אוקיי? אז אני אוהב קודם, כמו שאמורים לעשות, קודם להגיד את הדברים החיוביים. אתה צודק, אני פשוט מאוד חמום על זה. כן, אז אוקיי, אז קודם כל, לא אהבתי גם נגיד שאומרים, עירוב שימושים מתקדם, לא יודע מה מתקדם ולא, יש עירוב שימושים, אוקיי, יש אותו, אין לך אותו, ופה הם עושים פרסומת על עירוב שימושים, על רכבת קלה, ועל ההליכתיות, ועל עבודה בתוך השכונה שלך, או בתוך אזור מגורים שלך, אוקיי, אז זה עד לפה. וכמו שאמרתי בהתחלה, שלוקחים אזור תעשייה ובאמת מכניסים מגורים, שזה באמת הדרכים היותר קלים לעבר... רגע, אבל אני כן אעיר על זה משהו אחד. לוקחים אזור תעשייה, בגלל שאנחנו מדברים על איזור, בגלל שאנחנו מדברים על מודרניסטים, ולא משאירים את התעשייה, אלא מוציאים את התעשייה משם, עוקרים אותה. אני לא יודע מספיק. בוודאי, לא יהיה שם מוסכים, לא יהיה שם נפחים, לא יהיה שם מסגרים, לא יהיה שם נגריות. לא, בוודאות, זה השינוי גם בתב"ע. אני לא בטוח, אני לא קראתי, אני לא זוכר את התב"ע הזאת. בוודאות, אבל אנחנו ראינו מה עשו שם. ראינו בפירוש מה עשו שם בכל מיני טבעות באזור. זה אותו דבר. אולי פעם הבאה נעשה, אתה יודע מה, אתה רוצה לעשות את הטאב הזאת פעם הבאה? בוא... אין לי שום בעיה. אני רק אומר שמה שקורה זה שבמקום לעשות עירוב שימושים, עושים בדיוק, כאילו בדיוק את מה שעקום. כי אומרים, זה יהיה משרדים, זה יהיה מגורים, זה יהיה מבנה ציבור וזה יהיה מסחר. וזה לא עירוניות. זה שוב הנדסה, זאת שוב הגבלה, זו הפרדה, וככה זה גם נראה. אני חושב שאתה יותר מדי נוקשה, כאילו אני חושב שאני מבין אותך, בוא נגיד לך את זה אפילו הכי גרוע, בגלל שאנחנו יודעים שהשטחי מסחר שם היו פסיכיים בגודל שלהם, עזוב את הדירות שהן בכלל יהיו שם ענקיות, חוץ מה-20% שיחייבו אותם לעשות קטנות, אז המסחר שם גם כן אין לו שום סיכוי. כמה מקולות צריכות 200 מטר מרובע? כמה סנדלרים צריכים יותר מ-20 מטר מרובע? אבל אתה לא יכול לייצר את זה בכאלה מרחבים. טוב, אז אני עובר עכשיו למינוסים מבחינתי, והם באמת יותר לכיוון של
אני נשאר בכלים המודרניסטיים שלי ואני מספר את המילים המסורתיים, או את ההליכתיים או משהו כזה. וא' זה השפה האדריכלית כמובן, העיצוב כאילו מודרניסטי, למות, גנרי, בלוקים, זכוכית, פח, אלומיניום, מגדלים, מדקים, מנוכרים, משעממים, וכמובן האוטוסטרדות הישרים, אתה גם לא צריך את כל אתה לא עושה חתך כזה זהה, המשכי, ארוך וענק ורחב. גם השבילי אופניים, כן, אם אתה מסתכל עליהם, הם נראים יותר כמו שבילי אופניים בפארקים של פרווה רכב משל עיר, כן? זה נגיד באמסטרדם או קופנהגן לא היה נראה לך שביל דו-כיווני פה באמצע פארק, כאילו באמצע שתרה. זה נראה אחרת. גם שכמו שאמרת שהרכבת קלה באמצע, זה גם סימן יותר מוטה רכב, וכמובן, כמו שאמרת, אבל זה בעיה כללית עם המערכת שלנו שהטאבה סגורה, היא לא יכולה לגדול, אוקיי. זהו, זה מבחינתי הדברים השליליים, אבל באמת זה מאוד מאוד רפרשינג לראות חבר'ה שמדברים לך על כמה ארוך אתה הולך לשלל דברים בחיים שלך. ונכון, יש פה עוד הרבה דברים שהם צריכים, וכמובן, אתה רואה מה הם עשו מהעצים? אחת ההנחיות בתכנון מסורתי שאני גם מנסה פה ושם שאני מצליח להכניס, בואו רגע איפה ראיתי את זה, לא, פה, לא, רגע, כמעט, הנה, מה אתה רואה מה הם העצים? כן. כל עץ הוא שונה, כן? שתרת עצים זה אותו עץ. חבר'ה, תפסיקו עם האובר מיקסים האלה, אובר גיוון הזה, טוב, אבל זה באמת סייד נוט. אז מבחינתי זה hopeful, אני כאילו מבחינתי זה משהו, אני רואה שהם לא שם בהרבה דברים, אבל זה כן התפתחות חיובית. אתה אומר, יחסית לתוכנית של אופקים, זה נראה מבטיח. מה יש באופקים? עשינו משהו באופקים? לא עשינו את אופקים עדיין? תוכנית נוראית. יכול להיות. טוב, אז זהו, אתה רוצה להגיד על זה עוד משהו, או נעבור לא, לפירוק היומי? לא, לא. אוקיי, אז אנחנו נפרק היום תוכנית שהוא נקרא תמ"ל 1124 בנתיבות. אוקיי? בואו. מה, רוצים להגדיל אותה ל100,000 איש, לא? אז בואו נקרא את דברי הסבר. הנה, דברי הסבר. העיר נתיבות נמצאת במגמת צמיחה ממרחב הנגב המערבי, בהיקפי פיתוח משמעותיים בשנים האחרונות למגורים, שטחי משרה ותעסוקה. תוכנית זו מהווה המשך ישיר, שים לב, לכך ומרחיבה את שטח העיר הקיים צפונה ודרום מזרחה, ועתידה להפחי, יש פה המשך כאילו, אוי זה ארוך, כן. לא, אני לא קורא את כל זה, לא. אוקיי, הבנו. אז בואו נראה. לא, לא, תסכם את זה. לא, לא, רגע, תקרא רק את הסוף של המשפט. אתה רוצה לקרוא, אוקיי, את סוף המשפט? להכפיל את מספר התושבים הקיים העומד על כ-52,000 תושבים, כיום לכדי למעלה מ100,000 תושבים. התוכנית כוללת 2/4 משטחה כולל. זה כבר מודרניזם גרדה. נכון. כמה תושבים זה בכלל אתה לא יכול לדעת, התוכנית שלך לא, טוב, אוקיי. לא רלוונטית לזה, ברור. תוכנית כוללת 2 רובעים ושטחם כולל של 4,500 דונם. אוקיי, יש להם רובע צפוני, רובע נוסף, רובע עירוני לצד, תשתיות מים, חשמל, אוקיי. טוב, אז רואים פה את המפה הקטנה, אני גם, מה שנקרא, בבישול אני הכנתי את זה כבר פה, בואו נראה, אם האינטרנט הזה נותן לנו את זה.
לא. בוא נראה. אז פה רואים כבר, זה פה רצועת עזה, ופה יש קו כחול מאוד מוזר. עוד נראה מה זה. אתה רואה? כן. זה נראה לי, זה משהו כזה, שזה השכונה שלך, ופה זה איזשהו משהו הנדסי שאתה צריך, או זה מט"ש או משהו כזה שאתה צריך לספק לו. כן, יכול להיות. אוקיי, אבל פה בואו נסתכל שנייה על זה, אז זה ישראל, בואו נעשה את זה ככה, ואנחנו פה בנתיבות, פה זה הקו כחול של התוכנית הזו, פה יש את התוכנית, פה יש עוד איזשהו זנב, נראה לי אנחנו לא נסתכל עליו, זה משהו הנדסי כזה, איזשהו תנאי, כן. אבל מה זה, איזושהי תעסוקה פה בדרום העיר, שהיא קשורה לדבר הזה? טוב, אני גם מניח, זה תוספת, כן. אני מציע שלא נתייחס לזה, לא יודע, כן, בוא נוותר. נסתכל על זה. מספיק. אוקיי, אוקיי, מה, רגע, אפשר כבר להתחיל פה לדבר, מה אתה אומר? אם אני רואה דבר כזה היום, עם הניסיון שלנו של תוכניות כאלה, דבר ראשון שאני עושה, אני מודד, כי אני מאוד חושש שהקנה מידה מבלבל. יאללה. מה אתה אומר? מה גודל בלוק פה? מה גודל בלוק? זה. 200. רגע. זה. מה אתה אומר? מה הצלע שלו? בערך, 240? כן, משהו כזה. אני מקווה שפחות, אבל בואו נראה. לא, אני גם מקווה שפחות, אבל אני בספק. אנחנו כבר אה, יודעים את זה בפעמים אחרות. לא שטח, אוקיי. לא? 150. יפה. 150. על גבול הרצוי. בואו נגיד חצי היה עדיף, אבל לא, לא, אבל בסדר, לא, 150 זה עדיין בגבול המותר. כן, אבל בואו נגיד, במקום זה הייתי לפחות פעם אחת חותך אותו. אבל הם חתכו אותו באמת. בוא נבין באמת מה לא, המסלול לא, שלו. הם חתכו אותו, תסתכל. אתה זה, חושב, רגע, אני סוגר פה את ה... רגע. זה שביל? לא, זה לא שביל, זה חצי שביל. בואו זה נראה מה... חצי שביל וחצי רחוב. אוקיי. אז יש פעם אחת בלוק ממש קטן, ואז בלוק אנחנו צריכים רייס. לראות את זה בקצת יותר פירוט. כן. אנחנו נראה את זה ביותר פירוט. אוקיי. ויש פה עוד משהו, שזה צמודי קרקע, או מה שאני מניח, נכון. וזה זה בלוקים של 150, 300 על 150 כזה. והם יותר קטנים, כן. זה... 140, 140 לא, על 70, פחות. זה זה בסדר, 150. כן. על 70, נכון? כמה זה? 40. מהמם, וואו, זה טוב. בוא זה נראה. מעולה. חבל שאין עוד הרבה כאלה. כי בממוצע, אתה תסתכל פה על הממוצע, אתה תגלה שאולי יש לך מרחק ממוצע בין צוותים של 250, אם לא יותר. רגע, זה נראה לי אבל שזה באמת, יש פה הרבה צמתים אמיתיים, בלי לעבוד עלינו. לא, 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 בוודאי, אבל אני אומר, אם תסתכל על הממוצע הכללי, כי אם הם עשו פה דווקא משהו שהוא כן חיובי. זאת אומרת, שציפפו צוותים יחסית במקום המרכזי שהם מכוונים שהוא יהיה מרכזי. אבל אם תסתכל החוצה לקצוות, אתה תראה שבעצם אין חיבוריות. אתה רואה מה קורה פה? פה מפסיקים. כן, אבל תראה, לא, לא, זה מאוד משמעותי. מה שאני רואה, כן, שנייה, אבל מה שאני רואה פה, כן, פה הוא זה יחסית הרבה בסדר. יותר רשת מרוב הדברים שראינו. יותר בתלפיות, נכון. זה כן, זה ברור, אבל גם מפרויקטים אחרים שעושים כאילו רשת, פה, נכון. אם אני סופר עכשיו,
בואו נראה, בואו נעשה שנייה שטח פה, יאללה. נספור שנייה, לא יותר מדי. בואו ניקח באמת 500, ואז נעשה כפול 2 או משהו. אוקיי. מה שרואים פה זה, נסמן לנו את זה שנייה, זה 500 מטר, מה 500 מטר? כן, 500 מטר רבועים. 500 דונם, כן. ו... 500,000 מטר מרובע, כן. אוקיי, וזה אומר, נספור פה, נעשה כפול 2, יש לנו את הצפיפות צמתים. כן. אז בואו נעשה 1, רגע, אנחנו סופרים צמתי T? כן, כאילו זה כן, אוקיי. כן. נגיד זה פה לא, לא. צומת, אבל כן, את אלה אני סופר. רגע, לא ספרתי עכשיו, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. זה נגיד 20, אז אולי יש לנו פה, לא, תספור, לא בעיה. אתה רוצה, זה זמן. בוא נגיד אנחנו מעל 120, אני חושב. לא טוב, לא טוב, לא חושב. לא יודע, מושג. בואו נספור קצת, בואו נראה. עזוב, נו, זה ייקח דקה, נו. אוקיי, אני אספור בצד הזה. 20, 23, 24, 25, 6, 7, 8, 9, 30, 31, 32, 33, 4, 35, 36, 37, 8, אני פה ב-38, איפה אתה? אני בארבע, אני פה ב-20. אתה ב-20, וואי, טעיתי ממש, אז אנחנו ב-58, כפול 2, אז אנחנו ועוד ב-106. 20. אז למה? תעגל, נגיד ועוד 60 ועוד לא, 20. אנחנו ב-116 לקילומטר מרובע. לא, איך? כפול 2, כן. מהמם. כן, כן. עוד פעם, אני אומר, באזור הזה סבבה, אבל אם תסתכל, אם תספור דווקא באזור הזה, אז תגלה שאתה ב-250. מה? לא, אתה יורד פה בצפיפות צמתים. לא, מרחק ממוצע בין צמתים, זאת אומרת שאתה תגיע לפה, כן, אתה כן. תגיע פה לאולי 70. כן, אבל בוא, זה נראה שהם רצו לעמוד ב-120 של המסמך. אבל עוד פעם, אבל אנחנו צריכים להסתכל על זה בהקשר, אנחנו לא יכולים להסתכל רק על נקודה אחת. זה מה שאני אומר, כן, הם תראה, עשו אני עבודה, עכשיו הם עשו עבודה הייתי יחסית, נשמט, לקחתי את בדיוק, אבל האזורים, כן. נכון, ואז תסתכל על החיבור הכללי, על כל האזור הזה, הוא אזור גרוע. כבר אני מניח ראינו, ש-90 ל-100 בסך הכל. אני אומר, לא, אני חושב שיש פה 70. טוב, אין מצב. תסתכל תסתכל על האזור הזה, זה אזור של אולי 40. כן, אבל אם יש לך הרבה אזור של 120 ויש לך אזור של 70, אז בסוף יהיה לך איזשהו 100 כזה, 90 או משהו. אני לא חושב, אבל כן, טוב, תראה, קודם כל זה גם נחמד שיש פה אזורים שונים לא, קצת. לא, זה נכון. בוא נגיד שפה יש יותר סיכוי שאנשים ילכו ברגל מאשר בתלפיות, אוקיי? כן, תראה, יש פה גם אבל, איזשהו בלוק אחר. לא, זה גם די דומה. אוקיי, הבנתי. לא, אוקיי, אז קודם כל זה כבר משהו שצריך לציין פה לטובה.
שאתה מרגיש שחוזרים לאיזשהו בלוק מסורתי סביר, כן? והוא גם שונה, לפעמים הוא ככה, לפעמים הוא ככה, אתה רואה? כן, כן. גם הכיווניות של הגריד הוא יחסית מסורתי, אתה אבל, רואה? ושוב, אני עוד פעם, זה חשוב לציין, כי שוב, כי מה שקורה זה שזה מנותק. כן, אוקיי, אז זה, כן, זה באמת, זה בעיניי הדבר הראשון שצריך לציין. אמ, אפשר להגדיל את זה, אתה חושב? כן, לא. כי פה לא רואים את זה, טוב, פה רואים את זה. נתיבות היא פה, זאת נתיבות, אוקיי? והדבר הזה פה זה משהו אחר, זה יכול להיות מקסים, אנחנו לא יודעים, אבל זאת לא נתיבות, זה משהו, זה נתיבות שתיים שהם נפגשים בשפיץ. כאילו, אבל כן חייבים להגיד לטובה, פה הם שלפחות, שלפחות הכביש הזה, יש בו צמתים, גם אם לא כן, המון, לא ראיתי את זה מקודם, אכן יש פה הרבה חיבורים, יחסית, נכון. כן, זה טוב, שזה מאוד טוב, אבל עוד פעם, זה אבל שפה אין, חבל, בדיוק, לא, אבל גם חבל שהם לא מצאו לנכון לעשות את זה בקצוות האחרים. זאת כן, אומרת, למה רק אבל זה בקצה קיים, אחד? אתה מבין, אתה לא יכול להרוס עכשיו לבן אדם עכשיו, לא, זה אין שום בעיה, אבל למה לא המשכתם את זה גם כן במקומות אחרים? אפילו בתוך התוכנית של עצמכם. זאת למה אומרת, הם עושים, לא, תלך אחורה רגע, תלך אחורה. תסתכל על התוכנית. למה לעזאזל האזור הזה מופרד מהאזור הזה? למה? כן, ואם תסתכל על הבתים הפרטיים, על האזור של הבתים הפרטיים, אם תלך צפונה, עוד יותר, אני אגיד לך משהו, בתפר הזה פה, זה פשוט זוועה. בתפר עושים משהו מאוד מודרניסטי, של וכאילו שאריות, כן, שאריות פארק. בירוקים, כן, בירוקים, לתפור לך את ה-leftover שלא עובדים לך, כן? ממש. אני חושב, הדבר הזה הוא מקסים, אתה יכול פה, אם אנחנו היינו פותרים את זה עם רחובות, והיינו מקבלים ברור. פלט איירנס וכאלה, הם רצו מאוד מאוד לעשות קובייה של מגרש, למה? גם לא הבנתי למה שינו את הגריד פה, למה לא להמשיך את הגריד ישר? לא, הם התחברו פה מהכביש הזה, אבל זה מה שאני אומר, הפוך. יש לך בוא נדבר שנייה גם כן משהו אקלימית. אני לא יודע בדיוק את הזווית פה, אבל זה בערך, נראה לי בערך 20%, זאת אומרת 20 מעלות מצפון מוחלט, שזה מעולה לחשיפה דרומית של בחורף, ומקסימום צל אה, בקיץ. זאת אומרת שדווקא עשו יחסית גריד מצוין, אז למה ליישר אותו פה? זה לא טוב שהוא ישר פה, כי הוא דווקא מצוין ככה. אני מסכים איתך, אבל ונכון, אתה אומר שאתה באפה יכולת לעשות לכביש המצחיק הזה, שגם ככה נכון? שגם אין לך, ככה אתה לא מתחבר אליו, גם ככה אתה מתעלם ממנו. או מה שהם עשו, הם לקחו את הדרך הקיימת, הם לקחו את שתי הדרכים האלה, ועשו מקביל לדרך, ופה עשו מקביל לדרך, ואיפה שהם נפגשו, פה, כן, עם בתפר. הפארק האומלל הזה. כן, ואז מי שצריך לקבל את הבאפר זה הירוק המסכן הזה ממש מסכן. כן. ואתה צודק שאם היינו עושים את זה ככה, היינו פוגשים את פה את התפר, ואז היינו עושים פה את הפארקים נגיד. או או לא, שום פעם, לא, היה פשוט מאוד בניינים הברמה, שפיצים. הסאונד כאילו לכביש הזה. כן, היה בניינים שפיצים וגמר את העניין. היה דרך כזה יותר עדין פה לאורך הברמה, וזהו. נכון? יכול להיות הרבה יותר טוב, מסכים איתך, מהדבר המוזר הזה. כן. אבל אתה מרגיש גם שזה בא מהנוקשות המודרניסטית שהמגרש חייב להיות ריבוע. כן. הם לא יכלו לעשות מגרש כזה, כן? אסור. וזה ממש שטויות, אתה יכול לעשות מגרשים מקסימים בצורה. בוודאי. ובכלל, גם כשעושים, גם הגריד היה מאוד מאוד ישר הזה, זאת אומרת, אם היה פה רחוב אלכסוני, זה היה מאוד מאוד משפר את ההליכתיות. נכון, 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 נכון. הוא מאוד מאוד נוקשה. הוא מאוד נוקשה. ממש ברמה אמריקנית, כאילו, כמעט הדבר הזה פה. לא, דווקא ההפך, דווקא
כשהאמריקאים כבר תכננו ערים, הם הוסיפו את האלכסונים. תלוי הנוקשות, איפה, כן, נגיד בוושינגטון וזה, אבל יש גם כאלה לא, לא, כי מה שאתה רואה כשזה מאוד נוקשה, זה לא אמריקאי, זה דווקא בריטי או ספרדי. אוקיי, נגיד כן, בחלון. כשהאמריקאים כבר בנו את הערים, הם כן הכניסו את האלכסונים, כי הם כבר כן. הבינו את הצורך. אז זהו, אם אתם עושים גריט נוקשה, תוסיפו כמה אלכסונים בדברים החשובים. נכון. אמ, עוד, בואו נסתכל על עוד מחלה קצת מודרניסטית. זה לדחוף את הבתי ספר בגושים ענקיים בקצה? לא, אה, כן, אוקיי. קודם כל אין כמובן ויסטות, זה גם קשור לגריט הזה, כי גריט כזה לא מייצר לך ויסטות. כן, אם הוא מאוד מאוד, בואי נגיד ככה, אם הגריט תמיד ככה, אז לא משנה איפה אתה שם את הבניין, לא יהיה סיומת מבט של הרחוב עליו, כן? אם, אם פעם עכשיו היה פה בניין, אז כן, אבל הם לא מייצרים שום ויסטות, אבל בסדר. וגם משהו עוד מודרניסטי, אני לא מזהה פה נקודות משקל, מרכז, אני מזהה פה המון המון פיזור אחיד, כן, אבקת סוכר על הסופגניה. חוץ מזה שהם עשו פה אזור יותר צמודי קרקע ואזור מניח יותר... בוא נעיר על זה משהו שנייה. כל השאר כשמתכננים... פה, רגע, הוא די מרק באותם מצרכים ומעורב, נכון? אתה לא מזהה פה נקודת כובד, או לא, שכן. אבל אני משער שהם התכוונו שמרכז הכובד יהיה פה, אבל זה רנדומלי לחלוטין. כן, וזה משהו מאוד נפוץ מודרניסטי, הכל צריך להיות שווה ומעורב וזה. אני כן רוצה לומר משהו על הגריד, על ההבדל בין הרשת הרחובות פה לבין רשת הרחובות פה. הרשת הרחובות, כן, אני רק רוצה כן, לדעת, אני תסיים, רציתי אני... להגיד שאני רציתי לדעת איפה יש לנו את ה-500 מטר, וזה קצת שונה ממה שחשבתי, כי כן, זה משהו כזה, אז בואו נגיד משהו כזה. כן, אני מקשיב לך, רגע. לא, לא, הכל בסדר. אז זה נגיד מרחק הליכה סביר, ובוא נגיד, נשים את זה איזשהו באף, כאילו איזשהו. אני לא מרגיש את זה בתוכנית, ההתייחסות הזאת. כן, הוא נראה כאילו, אם אני פותח אותו, הוא נראה לי כמו זה, אולי זה כן, בוא נראה, בוא נעשה שנייה ממרכז לקצה. אבל אין פה מרכז, כאילו במרכז, אבל נגיד אני פה, 800, בסדר, כאילו, בוא נגיד גבולי, אבל אוקיי, בסדר, אני לא... כן, אבל שוב, אבל זה לא מנותק, כי זה אמור להיות להתחבר למה שמדרום. לא, לא שהוא מתחבר, אבל כי קשה להתחבר למה שיש בדרום. אבל כן, אבל הוא לא בנוי כהמשך של העיר, הוא לא כאילו, בנוי כהמשך. לא, כי אין, אבל אומר לזכותם, אין מה להתחבר. אתה מתחבר לכלום. נכון, לא, בסדר, אז בואו נראה שנייה, אם היינו מתכננים, קודם כל הייתי ממלא את כל השטות הזה פה. נו, בסדר, אבל זה השטח שנתנו להם. אתה יודע, אל תהיה כזה קשה איתם. זה אתה אומר? אנחנו בדרך כלל הפוך. נכון, אבל הכוונה שלי זה שבסך הכל התוכנית היא מה שנתנו להם, והם עשו, הם עשו, אוקיי, אז הם עשו נגיד, בשכל שהם ניסו להתחבר, כל הכבוד, לכלום שיש ממול, כן ניסו נכון, להוסיף, אבל אז חרבנו את זה כמובן עם הקצוות הקיצוניים, לא ברור לא למה, ברור לי מה קרה. לא ברור מה קרה, באמת שלא אז זה ברור מה קרה, ירוק כזה, אוקיי. ממש לא ברור מה הם עשו פה, ממש מבאס, אבל לפחות לאורך רחוב אחד הם מה כן זה ניסו החוק? את זה. זה איזשהו, מה זה? מה, מה זה הדבר הזה? טוב, אחר כך נראה את זה
יש לי גם תסריט. לא ברור מה זה. בואו נראה. זה האזור הדרומי הזה, רגע. אוקיי. זה התסריט הגדול בעיקר. אז בואו נראה מה קורה. בטח יש שם פה איזשהו תחנת רכבת או משהו, מה זה? לא יודע. זה גם, קודם כל, אם יש להם פה תחנת רכבת, אז אני לא הרגשתי אותם בתסריט. זה כבר, זה לא בוא תחנת נראה, רכבת. מישהו מתומן הזה, איך זה נקרא? לא יודע. עכשיו זה תקוע. גם פה יש מקרא, נכון? בוא נראה. יכול להיות. מקרא, בבקשה. מה זה המתומן הזה? מסוף אוטובוסים, אוקיי? אז זה חבל, כי מסוף, זה כאילו, אם כבר עשיתם את זה, יכולתם באמת לעשות את זה כיכר, ובמקום כיכר נכון? זה... אם יש פה תחנה מרכזית, אז זה לא נראה ככה. לא, תחנה מרכזית היא לא צריכה להיות בתוך כיכר, עדיף שתהיה במבנה. כן, אבל אני לא מזהה בתוכנית הזה בכלל, שיש פה, למרות שיש פה את השתירה הזאת המרכזית, שהיא כן מגיעה לפה, אבל... כן. אוקיי. רגע, ומה זה? מה הולך פה? זה נראה לי חינוך. זה איזשהו חניון, לא יודע מה זה טוב, אנחנו נגלה את זה בתחבורה, בתוכנית תחבורה. כן. רגע, מה זה הרשת הזאת? הנה, זה לא זה. וואי, כמה יהודים יש פה? אין סוף. וואו. זה מרכז תחבורה. אתה רואה? כן, זה. אמ, ואם זה פה מרכז תחבורה של השכונה, אז אין פה בכלל דרכים שמגיעים לפה. כאילו, אני הייתי מצפה כאילו... אם זה נגיד איזשהו תחנה, לא יודע מה, הייתי כאילו מצפה, לא יודע, כל מיני דרכים שמגיעים לפה ולא כמו עכשיו שיש פה דרך אחד שמגיע ככה וככה. כן, ואז דבר מוזר הזה. אוקיי, הנה עכשיו, זה אל תפקד, לא. לא. אוקיי, אתה רוצה לפתוח לא, נספח? לא, רק רציתי להעיר משהו על הרשת הרחובות. מהמם, אם, אם תסתכל על שכונת הווילות, אם תזיז את זה לכיוון השכונת הווילות, בוא נעיר משהו על רשת רחובות. לא מתכננים רשת רחובות על פי הצפיפות, אוקיי? צפיפות טובה מהמם, מתקיימת בתוך רשת רחובות, לא משנה מה. זאת אומרת, בגלל שלכאורה הם טוענים שיש פה צפיפות נמוכה פה, אז אני יכול לעשות רשת שלכאורה יש בה יותר צוותים, יותר צפופה, בלוקים יותר קטנים, חלקות יותר קטנות. לעומת המגדלים שאני רוצה לבנות פה, ואז אני צריך רשת יותר גדולה. אבל אנחנו יודעים שזה לא נכון. זאת אומרת, אם אנחנו מכירים את מנהטן, או לחילופין את אחוזת בית בתל אביב, אותה רשת שהייתה חקלאית, הופכת להיות גורדי שחקים. אז זאת אומרת, זאת אומרת, זה כבר חולי מודרניסטי. זאת אומרת, לייצר רשת יותר צופה בגלל שזה וילות, ורשת יותר גלילה בגלל שזה מגדלים. אז זו זה דוגמה אפילו מצוינת, הפוך אם כבר, כן? גם נכון. וזה רשת, זה מצוין להראות כמה שממשיכים לייצר את הרעות החולות. גם הגינות, זאת אומרת, זו גינות למשל דווקא מוצלחות יותר, זאת אומרת, גינות שיש להן חשיפה מאוד גדולה לדרכים, זאת אומרת שהן מאוד מאוד אפשר לראות אותן, חבל שהם לא יותר מעורבים, זאת אומרת, חבל שזה הכל ספציפית במקרה הזה, אין הרבה חשיפה, זאת אומרת, מפה יש גן, ופה יש שני בתי ספר, לא טוב, אבל בוא נגיד שפה, זאת אומרת, לא, גם תראה כאילו כמה, כאילו,
יש לי פה ירוק, סבבה. יש לי פה עוד פעם ירוק, יש לי פה עוד פעם ירוק, למה? יש לי פה עוד פעם ירוק, יש לי פה עוד פעם ירוק, נכון, סוג כזה המשכי כאילו לעשות? אוקיי. לגמרי. אבל בוא נגיד, נשווה את זה שנייה לפה, שפה זה ממש לא טוב. כי ומה? הגינה הזאת היא מאוד מאוד, היא יכולה להיות מאוד בעייתית. אם תעשה זום בחזרה, מה שאנחנו נוכל לראות בגינות האלה, נעשה לזה זום, זה שמה שקורה בדרך כלל, אני לא, כן, הנה, צדקתי. מה שמופנה, החזיתות שמופנות לגינה הזאת, זה חזיתות אחוריות. זאת אומרת, זה לא שזה שני בתים. תסתכל, החלקות האלה כאן, הם לא שתי בתים. זה בית אה, אחד. זה וזאת ממש, אומרת שפה זה החזית האחורית, וזאת החזית הקדמית. זאת אומרת זה שפה ממש, יהיה גדר, ופה יהיה גדר, לא, ופה יהיה לא, גדר. למרות שזה נראה כמו יותר כמו כביש ענק, לא, אם לא יש להם, משנה, זה לא משנה, אני מדבר על הגישה הגישה לבית, אוקיי? ואז מה שקורה זה שבעצם הגינות האלה אין להם שום מה שנקרא שיטור פסיבי, כי הן כלואות, לפחות יש להם רחוב לא, מסביבם, אבל זה כבר תראה, משהו. אוקיי, אז הם עשו פה משהו מאוד מוזר, אבל אני חשבתי, שראיתי את זה, שהם תכננו פה באמת כיכרון, שכונה עם בית ספר ובית כנסת או משהו כזה, וחזיתות כולם לפה, כן? לפני שהארת את עיניי על הדבר הזה, אז זה היה משהו נחמד, כאילו לתכנן מרכז שכונה ככה, אבל אתה ממש צודק, אבל אם יש להם פה כביש ופה כביש, זה לא הגיוני לשים בין זה לזה, לא, לא, זה לא הגיוני, וגם אבל, גם החום, כאילו אם כן, יש לך חזית לכיכר, סבבה, אבל אוקיי, וגם משהו. גם חייבים לשאול למה צריך בכלל את כל הרחוב מסביב לגינה הזאת, זאת אומרת, יכלו ליישר פה קו ולעשות את כל זה גינה, אוקיי? ופשוט רחוב פה. זאת אומרת, זה לא כל כך ברור מה... אני פשוט חושב, היא הייתה צריכה להיות יותר צרה, כדי שזה כאילו פה חד סטרי, ופה, לא, כי... לא, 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 לא. מה שהיה צריך לעשות פה זה פשוט עוד רחוב פה, עוד רחוב פה, ולגמור עניין. ובפינה הזאת יש גינה, זה הכל. זאת אומרת, זה מיותר מה שהם עשו פה. זה כאילו אני מוגזם. מכיר כמה טובים שיכולים לתפקד ככה. מה עוד פעם, שמפריע זה, אם יש אחד כזה, אם יש אחד כזה בתוך מכלול שלם של טוב, זה מצוין, כי גם לזה יש מקום. אבל ברגע שזה איזשהו דפוס עבודה, ואנחנו רואים פה בשכונה, זה דפוס עבודה, זה לא טוב, אוקיי? וגם זה חוזר על עצמו יותר מדי קרוב, כן, כאילו, זה מה שאני אומר, זה דפוס שחוזר על עצמו. כן, זה, כאילו זה לא כל כך בעיה מבחינתי של דברים, אבל אולי זה, אני חושב שזה קצת קרוב מדי, אבל בקיצור, זה בעייתי. ובכלל, לייצר בלוקים שהחלקה היא משני הצדדים, זה גם לא חכם. כי אם אנחנו נסתכל פה על ה-like to like, הוא מאוד בעייתי. זאת אומרת, רוב הרחובות פה הם לא like to like, אוקיי? זאת אומרת, אתה רואה פה חום מול כתום, צהוב מול כתום, וזה בעיה. כי הפוך, מה שהיה נכון לעשות זה לעשות את הבתים האלה גם כתומים. כי החתך של הרחוב צריך לדבר בשני הכיוונים. לא, לא, לא לייצר שתי חזיתות. החום, אם הבניינים והבתים והחומים מדברים באותו שפה של הפום, אתה אז זה יכול, צודק, אבל הם לא. אבל הצהוב והכתום לא אמורים לעבוד ביחד. לא, לא. הוא גם לא יעבוד, רואה פה. אמ, וזה מיותר. וגם לעשות מרחקים כל כך קצרים בין צמתים של 40-40, זה כל כך מיותר, כי פשוט מאוד מה שהיה צריך לעשות פה זה רחוב אחד באמצע, שנייה, זה רחוב אחד באמצע, ורחוב אחד כאן, זה הכל. זאת אומרת, תראה, למה צריך לכל בית, תסתכל, יש פה שני בתים שיש להם רחובות משני צידי החלקה, זה מיותר לגמרי. זאת אומרת, ממש. כל כאילו האזור הזה היה צריך להיות כתום, והבתים האלה כאן היו נצמדים לצד הזה, פה היו מייצרים עוד רחוב, והיינו גומרים עניין. היה לנו לייק טו לייק פה רחוב צהוב, ובצד הזה היה לנו רחוב כתום. אנחנו מאוד אוהבים בלוקים קטנים, אבל מה שקורה פה,
זה שטות גמור, הדבר הזה. נכון. אתה גם וזה- מייצר בית עם גב, עם גב לרחוב, וזה לא שאחד הוא סמטה, אחד הוא רחוב, זה שתי רחובות, כן, אותו דרג וגודל, הם פשוט יכלו לוותר על הרחוב הזה, לגמרי. ואולי גם על הירוק הזה, וגם על הירוק הזה. וזהו. נכון. ולעשות מה לנו, מורכב? פשוט לעשות יותר רחובות באמצע. כן, והם חוזרים על הדבר הזה גם נכון. פה וגם פה, וכאילו זה לא זה מובן, לא טוב. זה גם כל כך בזבוז אתה יודע מה, אולי הם רצו להגיע לצפיפות צמתים בכוח, אבל לא, וזה בסדר שהם רצו להגיע לצפיפות כן, צמתים, לא צריך לעשות את אבל זה זה בגלל ככה. זה אני אומר, שעדיין כשהם כבר עושים את זה נכון, זה חייב להיות מעוות, וזה חבל, כי כבר עשיתם משהו טוב. כן. נפתח ואז, נספח, רגע, ואז, לא, לא, ואז בואו נגיע שנייה לעשות עוד פעם משהו חיובי. בשכונת הווילות הן נגמרות ברחוב, שזה מאוד מאוד חיובי, כי אם רוצים להמשיך לבנות, אז יש לאן להמשיך. כן, לעומת זאתי, בשכונה הזאת, זהו, פתאום הפסקנו לחשוב, זהו, גם עשינו את המבודד עם הפארק המטופש הזה, וגם בצד הזה זה לא נגמר ברחוב, ואז אי אפשר להמשיך. למה? לא, אני חושב הם רצו פה לעשות פארק ליניארי, כאילו, די עם הפארקים הליניאריים האלה, לא, אין לי בעיה עם פארק ליניארי, זה אבל באמת. זה פשוט פחד ממגרשים עקומים, ואין סיבה. באמת שזה ממש מאכזב במובן הזה שבאמת, כמו שאתה אומר, התחילו מאוד טוב, עשו עבודה טובה, ואז שיבשו את זה. תקשיב, על הצפיפות צמתים הם מקבלים עליי נקודה, זה לא... לא, כי אני אומר לך שאתה צודק, כי אם אתה תספור פה את כל השטח הזה, אתה תראה שהצפיפות פה היא אולי 70. תקשיב, אתה לא רואה פה כמעט רחוב ללא מוצא. איפה בוא, תמצא את זה במדינת ישראל? למה? לא, אבל זה מה שאומר, תצא עכשיו רק את החלק הזה. תספור רק בחלק הזה, ואתה תראה שאתה תגיע לאולי 70. בוא, בוא. רוצה עוד פעם לספור? כן, בואו נחלק את זה מראש לשניים, בואו נראה אבל נגיע ל-500 מטר. איפה אני עכשיו? בואו נראה. אה, נגיד אני ב-500. לא, אני אוריד קצת. לא משנה, נו, עזוב. שלא יגידו שאנחנו... אוקיי, 500, אוקיי? יאללה. רגע, אוקיי. אוקיי, אז אנחנו נחלק את זה לשניים. אתה סופר שמאל, אני ימין. יאללה, 22. אני 9. ביחד אנחנו ב-31 כפול 2, ב-62. בבקשה, אמרתי לך. כן, אבל תקשיב, זה מאוד עצוב, אבל רוב התוכניות הן ב-40. לא, אין בעיה, בגלל זה אמרתי שיש פה בתוכנית הזאת 70, אוקיי, בסדר. מקסימום. זאת אומרת, כי הם עשו עבודה מאוד טובה באזור שהמהנדס הרשה להם, ואז דפקו את זה בכל השאר. Mm,
אוקיי, בסדר. זה עבדנו עליו, דיברנו עליו, יש לך עוד משהו פה על הפיזור? לא. תראה, מה שאני לא יודע אם בכל הפרויקט מותר משרה ותעסוקה וזה, כנראה, כי אחרת היו... תראה, זה פחות קריטי, שוב, אבל אני מנסה להבין מה הם עשו פה, זה כאילו כן קצת יותר מרכז, זה כאילו הדאונטאון, כאילו. אז זה טוב לפחות שכאילו לא מזהים את זה בכביש, לא, קצת, כי יש פה, בואו נראה כמה היא רחבה, כן, בואו, לא, זה נראה לי די רחב. 40, 32, 30, אוקיי. אבל בטח יש שם נסיגה מאוד, זה לא הבניינים, הבניינים לא בקו אפס. אנחנו נראה. אבל כן. בעיקרון זה נכון שיש את ה... בוא נגיד את הרחוב הראשי, יש עוד אחד, ופה יש את המרכז, אבל למה הם שמו אז את המרכז בקצה של השכונה? אם הוא לא מחובר כאילו ל... בוא נגיד, אם אני מפה, אוקיי, אז זה בעיה, רגע. אם זה המרכז, אז בוא נגיד, כן, בוא נגיד, אם זה המרכז, אז המרחק הליכה סביר הוא משהו כזה. אוקיי, ואז זה אומר למה הוא פה? בגלל תחנת אוטובוס שרצו לעשות אותה על הכביש הראשי. כן. חבל, זה כאילו, זה עיר, אם יש לה חוף ים, אז זה הגיוני לעשות דבר כזה. לגמרי. אבל זה לא בנוי כמו חוף, זה נכון, אנחנו יכולים לעשות את זה פה, והאוטובוס יכול לעבור פה. אני לא יודע, יכול להיות שזה נכון לעשות את זה איפה שהם עשו, אני לא אומר שלא, אבל מבחינה מורפולוגית זה לא נראה שזה בהכרח המקום הנכון. אוקיי, בסדר. יאללה, בואו ניכנס לנספחים. מה הורדתי פה? הורדתי פה הרבה תעשה דברים. תחבורה הכי קל. נו, מה אתה רוצה? כן, שלפחות אנחנו נסיים את הרחובות. אה, תנועה, נספח תנועה. A, C, יש להם אזורים שונים. בואו ניקח A. בואו נראה מה זה A. אוקיי, אנחנו רואים משהו? זום. אנחנו מבינים משהו מפה? מה זה? זה תנועה? לא, מה זה? זה איזשהו תשתיות משהו. כן, נראה כמו תשתיות. לא, אז תעשה לנו זה, תעשה לנו סביבה, תעשה סביבה. אוקיי, נוף וסביבה, בואו נראה. כן, שם נראה את ה... מבנה דרך, מה זה? לא, תעזוב את זה. תחבורה ציבורית, חתכים טיפוסים ורחובות. בוא נראה, זה לא, גם... אבל לפני זה תעשה סביבה ונוף, תעשה סביבה ונוף. אוקיי, סביבה ונוף, בבקשה, מה זה? זה אבל זה נוף. נספח. רגע, סביבה ונוף א', הנה תמ"ל. אוקיי, זה נראה טוב. לא, זה לא PDF, זה JPEG. JPEG, בואו נפתח את ה-JPEG, בואו נראה. זה יעזור לנו אם לראות משהו מהר. אוקיי, בואו נראה, זה מעניין, מה הם עשו פה, בואו נראה. פה, הנה, זה כאילו כל השכונה, ויש לנו פה משהו, כן, דרך אז זה... אגב, פה יש לה גריד אחר, כמו שאנחנו אמרנו. זה גריד נכון, ישר, נכון. וואלה, יפה, אתה רואה? כן. חבל שלא עשיתם את זה ככה. כנראה הייתה גרסה כזאת. חבל שהיו צריכים לשנות אותה. מעניין. והיה פה עוד שכונה שבכלל לא ראינו. טוב, בסדר, אנחנו רק לא מדברים חשוב, פה על כן. A, בסדר? ויש פה כל מיני דברים ירוקים וזה, אוקיי, והם נכנסו פה. זה דווקא, ניקוי. זה דווקא לא רע, כי הוא לא לא, חותך, לא, זה בסדר גמור. כן, הוא לא חותך, כאילו אם היית מעביר דבר כזה ענק,
דרך העיר, ואז זה שתי גדות וזה, זה יותר בעייתי מלהכניס כזה דבר, בסדר, מה זה? זה האגן הכללי. אוקיי, בסדר. עכשיו יש לנו, אוקיי, נותנים, אוקיי, זה מה שרצינו לראות. רגע, איפה צפון עכשיו? זה מסובב? כן, זה מסובב. אבל בסדר, לא משנה. רגע, בואו נראה איפה הצפון. יש פה סימן של צפון, זה דבר ראשון ששמים על הנייר. לא. טוב, אז אני מקווה שאני מבין איפה אני. כן, זה פשוט טיפה מסובב. זה הצמודי קרקע, כן. עם הפארקים האלה פה. תראה, לפחות הם מייצרים פה קצת ויסטות וכיכר... אבל זה לא אה, באמת כיכר, זו בדיוק הנקודה, זה מרחב כלוא, זה לא... כן, זה באמת באסה עם הזה. אוקיי. עכשיו אנחנו מבינים יותר פה מה הם רצו לעשות עם תראה איזה המבנים. תכסית נמוכה, וואו, כן, חבל, אה? ממש. זה נראה די עירוני ב... הרבה פעמים בייעוץ זה נראה לך הרבה יותר עירוני ממה שאתה יכול... אבל שוב, שזאת תהיה הבעיה שלנו, שהבעיה תהיה התכסית. עזוב, אנחנו תראה, צריכים כל הפארקים האלה, הזמן... כאילו, זה דווקא נראה פה גם הרבה יותר טוב עם ה... לא, זה נורא ואיום, זה הכל מופנה לזה, הגב של בניינים, זה יהיה אזור מאוד לא נעים. כן. זה לא טוב, זה רע, ככה לא עושים פארקים. וחבל, כי הם עשו דווקא כמה פארקים טובים שם בצד השני. אז למה לא להמשיך את זה? מעניין, פה אתה רואה שעל הכביש המהיר הם שמים... כן, אבל הם עושים את הפאות הארוכות דווקא, וזה חבל. הם עושים את הגב, כאילו, של כל הדברים, כאילו, זה לא רחוב שאמור להיות עם גישה לא, הוא ומתפקד. לא אמור להיות, וגם אתה רואה, שוב, רגע, המרחקים הגדולים יותר. איפה זה האוטובוסים? המסוף הזה, זה המסוף אוטובוסים הזה, שהשד יודע איך הוא מתפקד. כן, לא יודע. ומה פה? האזור תעשייה... האזור התחבורתי. מחלף, לף? כן. חשבתי זו תחנה או משהו. טוב, אז קיבלו מחלף זה. מה זה כל החום המטורף הזה? זה חום מטורף שממש פוגם בתוכנית. ממש טירוף חום. ויחסית חבל, כי הם כן ניסו קצת לשלב את החום. תראה איזה כמויות פסיכיות של חום, זה ממש... אבל זה לא כן, אשמתם, זה לא אשמתם. הכל חום. למה? כי זה דרישה של המערכת, נו, זה כזה כמות של חום, תראה. ממש, כן. באמת, לא... אבל הם לפחות ניסו לפזר את זה, להיאמר לזכותם. תראה, אם אני רואה כזה כמות של חום, וגם כזה קצת תכסית, זה אומר לי שכל השאר זה מגדלים. זה מה שזה אומר. ברור, בוודאי. אז בואו נראה קצת הדמיות או משהו. בואו נראה, יש פה? מה זה? איזה דוגמה כזאת? כן, זה זום אין יפה כזה. אה, אוקיי, זה ראינו. אוקיי. אז טוב שעשיתם JPEG, זה לפחות נפתח. בואו נראה אם יש פה הדמיות או משהו. לא, תראה לנו את הבינוי. לא, לא, אני רוצה לראות את הבינוי. בינוי, אז אולי שם יש הדמיות, גם בואו נראה. סביבה ונוף, מיקרו-אקלים, זה בשבילך. אמ, מה זה? זה אדריכלות. אני לא יודע. אולי, פה יש קצת הדמיות וכאלה. או, אבל זה בחלק התחתון. לא, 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 אל תפתח את זה. לא, זה אזור תחפש תעשייה לנו הזה? את אנחנו האזור צריכים A. שלנו. אוקיי, זה אנחנו, נכון? כן. נראה לי פה יש לנו כל מה שאנחנו רוצים לדעת. אוקיי, זה נראה כבר תחכום מודרניסטי של קוביות. וואו, כמות הקומות זה מטורף. אוי ואבוי. טוב, רגע. לא, גם בלי נסיגות הדרגתיות, זה ממש חבל. רגע, איך קוראים לדבר הזה פה? נספח פינוי. אוקיי. אוקיי, פה הם מראים לנו בלוק כזה
טיפוסי שם, מינימום 10 מטר, וואו. מינימום 20 מטר, לא, כי זה מגדלים. כן. במקום פשוט לעשות את זה בהדרגה, בפירמידות. יכולתם חבל. לעשות פה בלוק עירוני ולחסוך לכם את כל ה-18 שטויות קומות לגמרי. האלה. ואז מבני ציבור 2 קומות ליד, אתה מבין? בואו נראה. הנה. הנה, איפה מבני ציבור? גם תראה, אין שום סנס בחלוקה הזאת. החלוקה הזאת היא שרירותי לגמרי. שרירותית. כן. כן? זה גם מודרניסטי כזה. פה אני עושה אחד גבוה, ופה קטן, ופה זה, כי זה נראה לי קומפוזיציה טובה. אין קשר עירוני לדבר הזה. מרפסת גג, הנה, חזרנו לתלפיות, בבקשה. ממש. חניה עילית, מסחר, הנה יש לך מסחר פה, אתה רואה? זה קומה מצחיקה הזאת פה. חניון, 70% חנייה, וואו. למרות שאין לך בתכסית, וחניה עילית בפנים, אוקיי? החצרות האלה, זה חניה עילית. לעשות גג, אוקיי. אז פה החלום מתנפץ כבר. כן, בסדר, אבל שוב אני אומר, זה תמיד פחות מטריד אותי, כי תמיד אפשר לא, לתקן על אבל רשת טובה. אתה רואה את הדבר הזה, זה כאילו, נכון. למה? למה? מה היה רע שזה היה כאילו בלוק עירוני? הם שונאים בלוק עירוני? אני לא יודע למה. אני לא יודע למה. לא, כי זה גם עניין אל תשכח, שבערך, מה, 5 קבלנים יעבדו בשכונה הזאת, לא יותר. ו? ו... ואז, אתה יודע, הם צריכים חלקות גדולות. מה? אבל מה ההבדל? אני עושה אותם חלקות שהם עשו, פשוט הם... לא, אתה לא רוצה שזה יהיה בניין אחד, כמו שהם עושים, אתה רוצה שזה יהיה הרבה חלקות קטנות, שיבנו את זה באורך זמן. אבל ככה בונים לך פה בניין, ככה בונה בניין, ואז מגיע הבא, ועל אותו קיר הוא בונה בניין הבא. נכון, אבל הוא לא, אבל מה הבעיה? לא, אבל הם לא רוצים את זה, למה? כי הם הרבה רוצים יותר שאותו קל בניין מכל יבנה, השטות מגדלים האלה שהם אבל עושים. הם רוצים שבניין, אותו אדם יבנה את כל הבניינים. אין בעיה, שיבנה את כאילו, אני לא מבין את ה... מה זה? אוקיי, מה זה? בוא נראה. סימסיטי כזה יש להם פה. אוי, לא, זה נראה זוועה. לא יודע מה זה, אבל זה נראה לא טוב. אתה מבין? כל הגבהים האלה הם סתמיים. אין שום סיבה שזה 7 וזה 16 וזה כאילו... לא, הם כאילו כן מנסים להגיע לאיזושהי צפיפות מסוימת, הרי יש להם לא, איזשהו אבל... דרישות מסוים. בסדר, אבל אני אומר לך, מה שאמרתי לך כן, מקודם, מבחינה תכנונית אין לזה היגיון. עם הפיזור האחיד, כן? נכון, זה מודרניסט מפזר אחיד. אצלנו זה היה נראה ככה כנראה, כן? תלוי איפה אני. אבל, בדיוק. כן, ואז גם הבלוק יותר הגיונית אקלימית, וזה אם הוא באותו גובה, ופה אותו משהו באותו גובה, אז זה עושה סנס, ואולי פה יש אזור שבאמת צפופה, ואז זה כאילו, השרירותיות הזאת, כן. נורא. זה חתך גם כל כך משעמם ומדכא. אני גר בבניין הגבוה, כן, ליד הבניין הנמוך. זה שנראה בדיוק כמו כל שאר הבניינים. כן, וואי. או, הדמייר, או. אני אוהב לדבר על הנה, הדמייר. כמו תלפיות. תלפיות, הנה, כן, בדיוק. אותו דבר. אותו דבר. מדהים. זה כאילו, זה החלום המודרניסטי 2.0, עם קצת תבלינים מסורתיים. כן? ותמיד צריך להזכיר לקהל, ככל שאתם רואים יותר אני אנשים מת על זה גם. בהדמיות, זה באמת כן, טירוף. ככל שאתם רואים יותר אנשים בהדמיות, זה סביר להניח שיהיו פחות אנשים במציאות. כן, אבל... כי התכסית מאוד נמוכה, ואז צריך למלא בדמויות אנושיות. תראה, אבל האינגרידיאנס למרק הם אותו דבר. שביל אופניים ירוק דו-כיווני, בלי העץ פה,
אתה רואה, זה אותו חתך בדיוק כן. שראינו פרטיות, עם הפרדה, חס וחלילה להולכי רגל פה, ואז תחבורה ציבורית, פה זה כאילו נתיב תחבורה ציבורית, שזה בסדר גמור. כן, והוא גם ליד האבן שפה, שזה הרבה יותר נחמד, כן. מפרדה בין עירונית מקסימה, מיותרת, עם תאורת אוטוסטרדה. לא, זה לא אוטוסטרדה, זה תאורה מודרניסטית עיצובית, כן, לא, זה בסדר, אבל הכוונה היא של אוטוסטרדה במובן הזה שהיא מהירה מהירה מלמעלה. כן, לאספלט, היא מהירה לאספלט ולא פה אני הייתי עושה כזה, כן, וזה משהו, כאילו, אוקיי. ברור. וכמובן אין שתירה נורמלית של עץ פה ועץ פה, אה, כמובן אדריכלות מודרניסטית, אקספרימנטלית, משעממת וזה. אה, גנרית, כן. גם, שים לב, האופניים הם במפלס לא של הכביש, כי זה הופך להיות כבר עירוני ונתיב ובצמתים וזה, אנחנו מפרידים אותם במפלס אחר, מפרידים אותם גם מהולכי רגל, וזהו. וגם עוד משהו, תשים לב, זה משהו שמודרניסטים מאוד אוהבים לעשות, זה להפנות את הגב של כן, הספסלים לרחוב. זה נורא, אני ממש בודק את זה בתוכניות פיתוח. זה כל הזמן. פסיכולוגית, בן אדם לא אוהב נכון, שבגב שלו עוברים, והוא לא רואה את זה, אוקיי? זה אז פה ממש במצב כזה, אתה יכול לשים אותם, נגיד, כאילו, מאונח, כן. לכיוון, ומול אחד אחר, זה גם מאוד עובד, כן? אם הם יושבים ככה, אבל באופן כללי זה בכלל קצת חשוף פה, נגיד, זה נחמד פה לאורך חזיתות, כאילו, אם זה עם הגב לחזית או משהו שהוא לא, שהוא קצת סגור או משהו, אבל זה באמת עם הגב לכביש, או אפילו אתה יכול לעשות שניים, כאילו, אם יש כן, פה זה, אז אתה יכול לעשות עוד אחד פה, זה יותר נחמד. וגם, בפירוש. אוקיי, אתה רואה, אני אוהב הדמיות, אתה לומד הרבה ממני. בוא נראה. או, וכמובן, אני קורא את זה שלולית החורף בעיר, בלי זה, בשוודיה, לא. בשוודיה. כן, לא, אתה יכול להגיע כן. לחוג כזה פה בישראל וזה, אבל כאילו... לא, אנחנו רוצים בנתיבות, נו באמת. אבל לפחות הם מצויתים שלא יהיו פה הרבה עצים וצל, כן? זה הכל שטוף שמש ו... נכון. כן? אוקיי, יש לנו פה עוד משהו מעניין? טוב, זה הדברים הנוראים, הנוראים, המשעממים האלה. או, זה ממש מעניין. פה אנחנו מבינים עכשיו, הסים סיטי הזה, כן. הם, הם ממש אוהבים סימסיטי כנראה, פה מי שעשה את זה. אוי, חבל, זה היה צריך פחות פיק, אוקיי. אוקיי, ככה אנחנו מבינים את מה שהם עשו. קודם כל, יש פה קצת יותר היגיון בגבהים עכשיו ממה שאני הבנתי מהחתכים. לא באמת, שוב, לא באמת, כן, מפני אבל... שזה... לא, הם עושים את זה זה, לאורך השדרות. אבל עוד פעם, אבל במבנה המורפולוגי לא מצדיק את זה. זה לא שהרחוב הזה הוא בהכרח יותר אינטנסיבי מהרחוב הזה, מהרחוב שיהיה פה. זאת אומרת, זה נראה לי קצת... לא, נגיד, אם הם היו עושים את זה פה, אז אולי זה הגיוני. לא יודע. לא יודע, לא השתכנעתי שזה באמת הצורך הנכון, אבל אולי עוד פעם, אני לא יודע, צריך לנתח את זה בהקשר של כל העיר. אבל אם אני מסתכל על זה, זה נראה לי כאילו ברור שאם היית עושה פה בלוקים עירוניים, כל דבר כזה, אז יכולת להגיע פה לאיזשהו שש קומות, היית סוגר את העיר הזאת. אפילו לא, אפילו כן, פחות, אפילו אפילו בארבע פחות. קומות, אם היית לא מבזבז כל כך הרבה שטחים פתוחים. אבל... לגמרי, כן, ולא היית צריך להיכנס לכל השטות הזה פה. ממש. איפה... לדעתי גם עם קצת row houses, כן. רוב התוכנית הייתה בכלל שתיים וחצי קומות. מהמם. ותראה, גם מבחינתי, ברגע שיש לך דבר מטורף כזה, פארק כזה, כן.
אז אין סיבה כל כך שיש את הדברים האלה, נכון? שתי רחובות משם. אין. אז זה נגיד היה סביר, אולי גם לא, לא יודע. לא, זה הצורה של זה היא גם לא נכונה. מה, של הפארק הגדול? לא, גם של פארק גדול וגם של פארק שמופנה אליו בעיקר גב של בניינים. זה אין לזה שום... אם הפארק הזה היה מתחיל כאן, זה יותר אולי היה נחמד. לא, לא, דווקא את זה אהבתי. דווקא אהבתי את זה אתה לא אוהב שאנשים... שאין רחוב בפארק. לא, לא, שנייה. בניינים פיידינג אאוט כזה לתוך הפארק? לא, לא, רגע, לא, לא זה. ו-dead ends אלא, פה? לא, לא, התכוונתי שבגלל שיש פה בלוק, יכלו לייצר פה, זאת אומרת, נגיד את שהרחוב זה אפשר עוקף היה אותו? להוריד, ואז היו עושים כן, פה רחוב, זאת כן. אומרת, ואז זה היה, זאת אומרת, יכלו לייצר קצת יותר מהמם. משחק. ואז אבל היה עוד, פה איזשהו ביטן כזה. אולי, אוקיי. אבל שוב, זה בעייתי, בכלל הבלוקים האלה מאוד גדולים, זאת אומרת, למה אין פה רחוב באמצע? למה זה לא מתחבר לזה? כן, אבל אני גם אומר, אם זה הפארק שלך פה, אז אין פה פארק ואין פה פארק, לא, אין פה פארק. פארק ואין פה לא, פארק. לא, ואולי פה דווקא, יש פארק, סבבה. לא, וגם השדרה, נגיד, חבל שאין פה שדרה כמו שצריך, כי מכל כן. הפארק הזה, היו עושים פה שדרה אמיתית, עם פארק באמצע, וזה היה הרבה יותר נעים, כאילו שדרות רוטשילד כזה, 30 מטר, 27 מטר, מספיק. לא, השתרה לגמרי הלך כפות כמו בתלפיות, ראינו את ההדמיה, זה ממש נכון, אנטי, או זה, אבל גם מגעיל טוב, אבל ממש. זה היה קיים. באמת, אתה צודק, במובן שזה יותר טוב ממה כן. שקיים, בפירוש, כן. אבל אין שתירה פה, חבר'ה, זה לא, זה מסכן, לא שדרה, עצוב, עלוב, ממש. אפילו בהדמיה, אתה מבין? זה לא כן, דרך בדיוק, ההדמיה ואז המציאות היא גרועה, לא, אנחנו בכלל לא רוצים להגיע לשם, וההדמיה שלנו מדכאת. ממש. אבל תראה לנו עוד אחד כזה, יש שם עוד כמה, לא? בוא נראה, בוא נראה. כן, כן, יש כמה. כן, אבל אולי יש דברים שונים שם. כן, כן, בגלל זה אני אומר, זה מעניין לראות את ה... נו, תפתח לנו, תפתח את זה, נו. כן, זה נראה שזה בעיקר תוכנית. תראה, כן, אבל שנראה רגע את הבינוי, את התכסית של זה. הנה, אנחנו רואים פה קצת יותר... או, עכשיו הרבה יותר קל להבין מה קורה פה. טוב, מה שגם מדהים, לא משנה אם עשית בלוקים שונים, בסוף תקבל אותו קובייה. באותו בניין, כן. מדהים. וזה חזית מסחרית שראינו שם של הקומה. כן. ותשים לב, כמעט אין אף רחוב שהוא חוצה את זה, זאת אומרת, יש רחוב אחד שהוא חוצה את הרחובות כאילו, זה כן, אני מוזר, גם חושב, אם אני רואה דבר כזה, כאילו עם מאוד מגדלים מוזר. וזה, אז למה אני לא, יש לי הרבה... בדיוק. טוב, וגם לעשות בית ספר תסלח לי רגע, אפשר לראות פה שני דברים דווקא מעניינים. זאת אומרת, בוא נסתכל שנייה רגע על הבית ספר הזה פה. אוקיי? סתם תעשה פה רגע זום אין. אה, אה, עזבו עכשיו שנייה את העניין הזה של הסמטאות השבילים, ניחא, אבל כבר עשיתם בית ספר, אוקיי? אז תעשו אותו בחייאת, תעשו אותו ככה. ופה המגרש. זאת אומרת, כן, הוא כבר יש לכם פינה, ואתם עושים פינה כתומה. אם תעשו פינה כתומה, רגע, אני אשנה צבע כי זה לא רואים. זאת אומרת, אם היו עושים פה את המבנה ככה, ופינה כתומה, שהיה נכון, אפשר באמת לייצר איזשהו מרחב, זה הרבה יותר נעים. נכון. אותו אתה, דבר הבית ספר הזה, תכתמו פה את הפינה הזאת, ותייצרו פה איזשהו בינוי קצת יותר רציף.
כן, וזה אמרתי לך, גם אין להם שום סיום מבט, את החזית הזה אף אחד לא יראה אי פעם נכון. ברחוב, כן? וגם הגינה הזאת, מה זה הגינה האומללה הזאת? אז תנסו אותה לבית ספר, ותעשו איזשהו דיל עם העירייה, שפותחים את החצר לציבור אחרי שעות הפעילות. כאילו, מה זה הגינה האומללה הזאת פה, ואז גדר בית כלא, ואז הגינה של בית ספר? כן, אתה רואה גם את הגדר, בדיוק אתה רואה אותו פה במרווח הזה, ברור. והיום אנחנו יכולים לשים בית ספר על גבול, ושהבניין מתפקד כגדר, כמו שאמרת, אפילו אפשר לעשות דבר כזה, לא יודע. כן, אבל זה בלוק מאוד גדול, זה בלוק שהיו צריכים לפרק אותו. לא, זה בית ספר גדול, טוב, לא בסדר. משנה, אבל אני אומר, אבל בגדול. תגיד, זה מהווה תוכנית כזאת, שזה באמת כאילו ברמה של עיירה פלוס, של כאילו, אני בחיים לא הייתי כותב על משהו, בית ספר יסודי, גן ילדים, בית ספר, זה היה מגרש חום, אולי אפילו פיג'מה חום ירוק, ותסתדרו בעתיד, תחליטו מה תעשו. ברור, לא, אז זה לא ברור. ברור לאנשים, תכתוב נכון. לי איפה יהיה בית ספר, וכמה יהיה בית ספר, וכמה ילדים ילמדו פה עוד 20 שנה, כן, מאיזה מאיפה אני צריכה כיתה, לדעת? באיזה גיל, וכמה יהיו בכיתה. לגמרי. לא באמת, זה הרמה של התכנון שלנו, עם זה מתעסקים, כן? אז לכתוב פה בית ספר על יסודי ובית ספר יסודי, פשוט אומר לי שזה לא מקצועי, כי זה לא עובד ככה. אנחנו לא יודעים עוד מה 20 שנה זה יהיה פה, ואז אנחנו מתכננים את זה בדיוק בשביל זה, ואז זה סופר לא גמיש, ובסוף זה הכל לא עובד. כאילו, אני הייתי נותן פה מגרשים עם המון אחוזים, וחום וירוק, ותעשו מה שאתם רוצים אחר כך, לפי נכון, העירייה, כאילו, מה היא צריכה. כן, אבל הייתי דואג שזה עומד טוב ברחוב, שהמדע של המבנה שתבנו, אולי לא תבנו את כולו, הוא טוב בקשר לרחוב. וגם הדבר הזה, החזית מסחרית לא הייתי כזה נוקשה פה, במיוחד שזה כזה עירוני וזה, אז, אז בפוטנציאל זה ברוב הרחובות אתה יכול לעשות את זה, כאילו, לגמרי. אתה עושה עכשיו, מרקם X, ואז זה יגדל או לא יגדל, כאילו, נכון, אבל אם תלך רגע אחורה, לעומת זאת, בשכונה הגרועה, החלק הגרוע שהם תכננו, החלק הלא מאונח, איפה? ימינה, ימינה קצת, ימינה, פה אנחנו רואים איך ממש לא לעשות בתי ספר. תראה קצת למטה, תראה קצת למטה, לא, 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 עצור, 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 עצור. פה, רגע, פה, זה. זה נגיד ממש דוגמה של באמת לא לעשות דבר כזה. זאת אומרת, בית ספר שמסביבו יש פארק, ממש לא, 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 לא. לא. אם כבר אתם עשיתם פה, אז הבית ספר היה צריך לשבת פה, וזה יהיה הפארק פה, ואז זה היה, ועם רחוב, וזה היה מתפקד טוב. אבל מה שעשו פה זה מתפקד מאוד רע. זאת אומרת, של בית ספר ומסביבות טבעת, כאילו שזה ביצור של איזה טירה. כן, מה זה בכלל השביל האלה מסביב? מה זה אמור להיות? לא ברור. גם תראה, נגיד, אם זה שביל, אני לא יודע אם זה שביל, אם זה שביל, נגיד, אני הולך שביל, פה כן. בשביל, אם אני אגיע לנקודה הזאתי, אני או רוצה להתחבר לפה, או אני רוצה ללכת לפה, אני לא צריך את ה... כאילו, לא לא, יודע, זה מאוד לא ברור. לא יודע מה הולך פה. לא. בואו נראה מה זה, אולי אנחנו לא מבינים פשוט מה ומה זה. זה חזית מסחרית עם בניין ציבורי? טוב, לא ברור מה זה. מה זה? עירוב שימושי? גם למה יש פה חזית מסחרית לכלום? פה. רגע, בואו נסתכל חזית מסחרית לשביל של הפארק. קצת מוזר. כן, רגע, בואו נסתכל מה זה... ודווקא לא לרחוב. מה במקרא הדבר לא, הוורוד הנה, זה הנה פה יש... מסחרי, כתוב. לא, השביל זה לא שביל, בואו נראה מה זה... זה לא מסחרי? לא, זה מסחרי כן, אבל מה זה השביל הירוק הזה? זה לא שביל, בואו נראה. שביל הולכי רגל, כן, זה השבילי הולכי רגל, הקרציות האלה. אבל רגע, לא יכול להיות. תראה, כן, זה שביל הולכי רגל, כן. ומה זה הלבן הזה פה בתוך הפארק? מה זה? זה שבילים, זה סתם, זה ציור לא אמיתי. זה כאילו, כשיעשו את הפארק ימצאו איזה פתרון. זה כאילו כתוב בתב"ע לא, לא מובן.
לא, כי זה כתוב בתב"ע כאילו כמיועד בשביל, להולכי וזה רגל, שאתה... כן. אבל אוקיי. זה אז זה מיותר, שטויות. בוודאי. כן. ואם ככה, אז למה לא עשיתם פה שביל? כי זה לא משנה. אוקיי, אז אם זה לא משנה, אל תעשו שביל. טוב, נכון. בסדר. אוקיי. טוב. בואו נסתכל עוד קצת על תנועה או חתך רחוב או משהו, או יש פה עוד משהו מעניין של הנוף. מה זה? אז זה לא, זה הצפון החלק, יותר. כן, עוד חלק. אבל לא, מה יש פה מיצינו, בצד? מיצינו את זה. רצינו טוב, יאללה, בואו אני רוצה רק חתך רחוב ונראה לי אפשר to wrap up. מה זה? נספח תנועה, שבילי זה אופניים, של האזור הדרומי נראה לי, לא? לא, לא. לא שבילי אופניים. לא מעניין אותי שבילי אופניים. אני חושב למעלה ראיתי נספח תנועה עם חתכים. מה זה? קביעת מגרש תלת מימד. טוב, בואו נראה שנייה אני חושש שאנחנו מדברים על עירוב שימושים בקומות. נכון. אוי ואבוי, זה אחד הגרועים. בדרך כלל, בואו נראה. הנה, בבקשה. אני מבין. שלוש שבע מפלסים חנייה, לא, זה חניות. וואו, זה מלא חניות. כן, הם עושים כאילו משהו עירוני הליך כזה, ואז הכל, כמו הכל, שאמרת, כן. כן. בסדר. זה מה שנקרא תלת מימד היום, זה נקרא חניונים תת-קרקעיים, זה תלת מימד. מה זה? זה כל מיני... זה הסמטאות כאילו של הכניסה של החנייה. זה... אז אולי זה לא שבילים באמת שמתחברים כמו לא, לא, שספרנו. זה לא שבילים, זה רחוב, לא, אנחנו ספרנו אותם כדרכים. זה תת-קרקעי נראה לי. לא, זה לא תת-קרקעי. בוא נראה, בוא נקרא שנייה מה כתוב פה לא, לא, זה לא תת-קרקעי, זה הכניסה של החניון, זה הכל. רגע, איך קוראים לשרטוט הזה? יש לו טייטל? למה אין לו טייטל? הנה, מגרשים ברישום תלת מימד מפלס תחתון. אתה אומר אלה רחובות תחתונים כן, כאילו? בגלל זה הם היו מכופכפים. אז בכלל הספירה שלנו לא הייתה נכונה. וואו. אבל פה מפלס העליון, רגע, במפלס העליון הם אולי ככה, ובתחתון הם בנוסף מתחת? אולי כן? טוב, לך תבין. בואו נראה, הנה חתך. תוכנית לדוגמה, C, A, D. אוקיי, אז אנחנו פה. בואו נבין שנייה. חניה בקומתה, תא שטח, דרך, חתך טיפוסי לאורך הדרך. איפה חתך? אני לא מבין מה אני רואה פה. אתה מבין מה אתה רואה פה? לא הבנתי. לא הבנתי איך נכנסים לחניונים, לא. אמ, באמת בתנועה צריכים להסתכל אולי. אז בואו נסתכל אחד על התנועה בואו נראה, פה היה תנועה, נספח תנועה, היררכיית דרכים, לא, זה ראינו שזה קצת זום אאוט כזה. יש פה חתכים? כן, נראה לי יש זה. חתכים. אוקיי. כן, נציין לטובה שהמרפסות יוצאות החוצה מקו הבניין. מהמם. זה כן לטובה, אני אגיד. כן, וגם שהם עשו פה רחובות חד-סטריות, של 12 מטר, כן, יפה. מדרכה 2, מדרכה 2, גינון 2 ו-2, שתיים, למרות כן, יפה שעץ דווקא. הזה בגובל כזה, הייתי מכניס פה עץ אחד, לא שניים. מסכים איתך. זה לא עובד, אבל אוקיי. חד סטרי, חד נתיבי, אוקיי, 10 מטר. טוב, זה אני אקבל פלוס שהם מגיעים לפחות ל-10. 16 מטר, 5.5, תראה,
זה כבר לא לא, זה שש. גם, בסדר, זה גם בסדר. כן, אני הייתי עושה 5, אבל 6 זה כבר לא 6, יפה. נכון, וגם זה רחוב ממש שהיא יודעת שהיא לא אוטובוס, יפה. הגודל לעץ פה, קטן, כן. בסדר, כאילו, הייתי עושה יותר, אבל הרבה יותר טוב ממטר 20 וכל מיני שטותים כאלה. אמ, הנה, זה הרחוב הראשי, 6.5, שביל האופניים. זה פה אמרתי שהעץ אמור להיות פה ולא פה. אוקיי, חתכים באמת, כן, אוקיי. פה הם כבר מלכים לפשל כמובן, אבל אין פה ברירה. 5 נתיבים. כן, והנה אתה רואה יש את הנסיגה, גם יש את הנסיגה בקומת הקרקע. כן, אבל לא הרבה. כן, אבל היא קיימת, ודרך אגב, גם קומת הקרקע מאוד נמוכה בשביל מגדלים כל כך גבוהים. קומת קרקע כזאת צריכה להיות לפחות בגובה 5 מטר, אם לא 6 מטר. כן, ברחוב היא כל כך נראית רחב. בצורה מסחרית. היא לא נראית בהתאם לסוג רחוב, הקומת קרקע לא, הזאת. לא, לא, ממש לא. גם. וגם אין סיבה, כאילו, אם אתה עושה נת"צ פה ופה, אז למה יש פה 2 נתיבים ופה אחד? זה כאילו, תעשו אחד אחד, ואז באמת תעשו גם עץ באמצע שהוא יותר גדול כאילו, מצחיק, יש לו יותר מקום, אבל הוא יותר קטן מאלה. לא. כן, וכמובן השביל אופניים במקום עירוני כזה, זה היה צריך להיות נתיב אופניים ונתיב אופניים, ובצמתים הייתם צריכים ממש לשלב אותם. בסדר, חוץ מזה, אבל יש פה חתכים הרבה יותר טובים מברוב הדברים שאני מכיר. אמ, מה זה? טוב, בסדר. לא, רציתי להסתכל רגע, לנסות להבין את הסיפור של החנייה. איפה נבין את זה? מה זה הירוקים? תחפש את הירוקים. פה זה היררכיית הדרכים רק. זה כן, נראה לי אז אני אומר, מספר אחר. תסתכל רגע על הירוקים. איך זה נקרא, כאילו, במקרא? כן. מהמם. אני נמצא את המקרא פה. הנה. דרך רחוב 10 עד 12 מקומי. אז מגניב. זה לא, זה לא תת-קרקעי, זה דרך. אוקיי, אז בוא נראה. אני פשוט לא הבנתי איך נכנסים כן, לחניות. כן, אבל בסדר, לא משנה. בסדר. אם זה המודל של הסמטאות כמו בארצות הברית, ה-back alleys, אז אוקיי, בסדר. טוב, אז על איזה רקע נשים את הניקוד שלנו? נספח, אמ, נספח כזה? אני אתן פה ציון של 5. פש, כן. כן. כי אני מאוד אהבתי שבקצוות שכן יש חיבור. יש חיבור. מהמם. אני אהבתי את זה שהם הרשת, יש לנו כל מיני הערות שם, אבל הוא באמת רשת. יחסי, לא, החלק המרכזי הוא רשת, אבל כן. הוא לא מספיק טוב, כי השוליים הם לא טובים. בוא נגיד, הוא אחד הטובים שראינו נכון. בכלל. אמ, בגלל זה אני אתן לזה 5, כי בסדר. אבל הבינוי על הפנים, בינוי כן, ממש לא טוב. אמ, כן. חסר פה באמת הרבה הבנה של וגם, תראה, כשאני רואה דבר כזה, שיש בדיוק. הרבה הרבה אוויר ומדי פעם יש מגדל, אז זה לא אמור להיות ככה. זה יכול להיות הרבה יותר נמוך והרבה ג- יותר עירוני. נכון, אבל גם אם עושים מגדל, אפשר לייצר הדרגתיות מאוד טובה. זאת אומרת, כן, אבל זה יכול לא, להיות העיר שלך, תראה פה, זה... אני אומר, אפשר היה לייצר מגדלים גם, אבל אפשר את המגדלים האלה לעשות בנסיגות. אז כן, ברור, זה כאילו הכי זה מודרניסטי. ממש, בדיוק, ממש עצוב. כן, כן לפרגן על זה שעשו מרפסות מחוץ לקו בניין, זה משהו שאני מאוד אוהב, ואני חושב שנכון מאוד לעשות. רק הם עוד לא יודעים את זה בהדמיה, עוד לא אמרו להם. זה נכון, גם אני לא יודע אם במציאות זה יהיה, אבל יחסית. הפיזור של מבני ציבור, עוד פעם, זה קצת, הכל פה מאוד מאוד דיכוטומי, כאילו מאוד כזה,
שמדבר בשתי שפות, כי מצד אחד במקום אחד הם פיזרו את הבתי ספר יחסית סביר, את החום כאילו, יחסית סביר, ואז מצד השני עשו מין מתחם ענק. כן, למה? לא ברור. לא ברור. חבל. אולי איזושהי אוניברסיטה או משהו, מכללה, לא יודע מה זה. ועדיין, אז מה? אז תמשיכו את אותו קו. אמ, כן, אז יש פה פוטנציאל, אין ספק שזה אחד היותר, הפחות נוראיים שראינו. נכון. אמ, אמ, כן, אבל באמת בחתכים, אבל בבניין. חשוב גם להגיד שוב, כמו שאמרת בהתחלה, חבל שלא את כל הדבר הזה היו בונים פשוט באזורים הקיימים כבר, ולא היו צריכים להרוס את השדות שמסביב. Mhm. גם חבל, הכיוון של הגריד הוא טוב, כי דיברנו על זה, כי הוא מוסט והוא מאוד מאוד טוב למדבר, אבל כן קצת חבל לי שלא הסתכלו בכלל על השטח, על הכיוון של השדות, של החלקות של השדות, כי אז גם כמובן היה אפשר. שאני הייתי לוקח דבר כזה במיקום הזה של הנגב ועם ההיסטוריה וזה, אצלי זה היה נראה הרבה יותר לכיוון בגדד פה, העיצוב, כן, ממשהו כזה כעיר, או לא יודע, משהו, אתה גם נכון. אקלים וזה, מהגנריות המודרניסטית הזאת פה. אבל בסדר. אבל כן, כן, הרבה יותר טוב. אני גם נותן 5, זה נדיר, אני לא נותן יותר ממך, אבל אדריכלות וזה הרסה לי את זה קצת, אבל באמת הרשת, אחת הטובים שראינו. אבל מה זה, עוד פעם, היא אחד הטובים, אבל היא לא מספיק טובה, נכון, נכון, אוקיי? אבל זה חשוב להדגיש, כאילו, זה בכיוון הנכון. כן, גם גודל הבלוק הוא סביר. כן. כן. טוב, בסדר גמור. very nice, שראינו את זה. מאוד. תודה למי ששלח את זה. כן, תודה. יאללה, אז ערב טוב. אופטימיות זו, אולי נגיע פעם גם ל6, מה אתה אומר? כן, אמן. יאללה, לילה טוב, תודה רבה. כל הבחורים היחפים עברו פתאום לגור בבניינים, וכל הבחורות החופשיות רוקדות עכשיו בתוך